בעיניי מה שחשוב בכל הסיפורים האלה זה בעצם לנסות להבין איך עם מספר לעצמו את הביוגרפיה שלו והעובדות ההיסטוריות כנראות אותי בשלב זה נגיד של הדיון לא מעניינות אני לא היסטוריון אני לא גיאולוג ולא ארכיאולוג ואני לוקח את הסיפור ואני אומר כשאדם מספר על עצמו סיפור הסיפור אומר על האדם מיהו ומהו וכשעם מספר על עצמו סיפור, אתה יכול מהסיפור להבין מה העם הזה, איך העם הזה רואה את עצמו בשלבים שונים של קיומו. ונכון אם כן שהעם, שהעם היהודי או העם העברי נקרא לו, כי אברהם בעצם הוא העברי הראשון, הוא לא היהודי הראשון. כלומר העם העברי רואה את עצמו כמי שעובר, עובר ממקום למקום. והציווי הזה של קום לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך הוא בעצם אומר שהעם מתחיל את קיומו מעקירה מעקירה מסביבה שהייתה בית כל אחד מאיתנו לא גדל ברחבי המולדת הוא גדל באזור בפינה במקום, בעמק, אז בארץ היו, גם כן, היו היימתים שונים, היו יוצאי העמק ויוצאי אה, ההר, וארץ, ונגיד אה, עמק החולה, אה, וכן הלאה וכן הלאה. השפלה, ירושלמים, אבל בעברית אין לנו מקבילה להימט, זה מוזר, אבל אני חושב שהצירוף של מולדת ובית, מולדתך ובית אביך ביחד, יוצרים את המושג הזה. כלומר, העם היהודי מתחיל מהמקום של תשכח מהיימת, אין לך הדבר הזה, אתה תלך ותיצור במקום אחר את היצירה שלך ואנחנו שומעים כמה פסוקים אחרי זה, אחרי שאברהם קם ולוקח והולך ועוברים שמונה, תשעה פסוקים ואז בפסוק עשר באותו פרק ויהי רעב בארץ וירד אברהם מצרימה לגור שם כי כבד הרעב בארץ ושוב יש רעב קמים וזזים הולכים לא דבקים במקום כלומר תכונה שוב העם מספר כאן לעצמו סיפור הוא אומר לא טוב לי במקום אחד אני קם וזז והולך למקום אחר יחזור לא יחזור אין לדעת בשלב זה אבל אבל uh, הקלות הזאת שבה זזים ממקום למקום, אני אומר, היא נובעת כנראה מזה שאברהם כבר עקר פעם אחת. וכשאתה עוקר פעם אחת, אז כבר לא כל כך קשה לך לעקור גם פעם שנייה או פעם שלישית או פעם רביעית. ובעצם, ומכאן אני אומר שכל הסיפור של העם מתחיל, אפשר לומר, מתחיל ממשבר. כי עקירה מבית אבא, מסביבה, ממולדת, מה... מאותו אה, בית במובן הרחב של המילה אה, היא אירוע משברי, אין שום ספק. אתה בא לסביבה חדשה, אתה לא יודע במה תיתקל, אברהם לא יודע במה הוא ייתקל ואתה אמור להיות פתוח לכל מיני אפשרויות שונות ומשונות. אם כן, בעצם למה הוא נדרש לעזוב את בית אביו? בעצם הוא נדרש לעזוב את בית אביו כי הוא אמור גם לייסד בעצם אמונה חדשה, תרבות חדשה, דת חדשה. כלומר, זה עם שמספר לעצמו שהוא מתחיל ממרד, מרד נגד דמות האב. ומרד נגד דמות האב זה אירוע שכל אחד עובר בחייו, פחות או יותר, בשלב מסוים זה או אחר של נעוריו, אבל הסיפור של אברהם בעצם מקדש את המרד ואומר תמרוד אל תקבל את תורת אביך תורת אביך היא בשעתו בשומר הצעיר היה השיר אותו שיר שציטטו אותו שתורת אב היא קו לקו ודברי אם הם, הם אני לא זוכר בדיוק את זה בקיצור עזוב את זה לך ותעשה את שלך תמרוד למעשה אנחנו שומעים אחר כך שכאשר יש, העם גולה במספרים גדולים מארצו יותר מאוחר ומסופר על שיבת ציון בימי עזרא ונחמיה מסתבר שרוב העם לא חוזר שרוב העם נשאר בגלות וחוזרת קבוצה נבחרת שאפשר למנות אותה ומונים את חבריה בשמותיהם, במספרים וכל זה. אבל ככל הנראה, ואנחנו יודעים את זה כך מההיסטוריה שלנו, שחלק גדול ממניינו ובניינו של העם נשאר במה שנקרא בגלות, בגלות בבל. כלומר, ה... והוא בונה שם תרבות משלו. השאלה, שוב, מה קורה? פתאום יש שני מרכזים. יש שם מרכז בארץ ישראל. ויש המרכז השני בבבל, ובין המרכזים האלה אין דווקא הרמוניה מושלמת, יש אפילו תחרות מסוימת מי אה, י, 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 ישפיע יותר, למי תהיה הגמוניה על החיים הרוחניים של העם, האם למרכז הארץ ישראלי או, למר, או למרכז בגולה בבבל, ולמעשה אנחנו יודעים שיש אה, אותם שני תלמודים, התלמוד הירושלמי והתלמוד הבבלי. אני לא מומחה לא בתלמוד הירושלמי ולא בתלמוד הבבלי, אני לא מתפאר בזה, אלא לבושתי הרבה, אבל קצת קראתי פה ושם, עיינתי בפרשיות מסוימות, היסטוריות, שעניינו אותי ואיך התלמוד הירושלמי מתאר אותן ואיך התלמוד הבבלי מתאר אותן. אז למשל בפרשת, שוב, חורבן הבית השני, התלמוד הירושלמי הוא מאוד היסטורי. הוא מאוד דבק בעובדות, הוא לא מספר מה שנקרא אגדות או בובה מייסס, או סיפורי סבתא במילים בעברית טובה אלא הוא מספר על פוטש שנעשה ופעם בשיחה כאן כבר הזכרתי את זה, את הפרשה הזאת שנקראת פרשת י"ח דבר שכאשר, וזה מופיע בתלמוד הירושלמי במסכת שבת דף א' נדמה לי שנאמר שם ש... תלמידי בית שמאי התכנסו בעלייתו של אלעזר בן חנניה בן חזקיה בן גרון והעמידו שומרים מזוינים למטה ומנעו מאנשי בית הלל לעלות אל, אל, אל אותה התכנסות יזומה בלתי חוקית של הסנהדרין ונאמר שם שהם הרגו בהם בתלמידי בית הלל וזאת אומרת השומרים המזוינים שעמדו למטה והתלמוד הירושלמי אומר אותו יום חקקו גזרו י"ח דבר לא חקקו אלא גזרו י"ח דבר כלומר 18 עשרה גזרות שבאו אז להפריד לחלוטין בין יהודים לשאינם יהודים וגזרו על פיתם על צירם על מורייסם על חמוציהם על שלוקיהם על על עדותם, על בנותיהם, על בניהם, על, על לשונם, על משפטם וכן הלאה, גזרו גזירה, שמונה עשרה גזירות שבאו לנתק כל מגע בין יהודים לשאינם יהודים. והתלמוד הירושלמי מסכם את הפרשה הזאת ואומר אותו יום שבו גזרו י"ח דבר, היה נורא לישראל מהיום שבו נעשה העגל. זאת אומרת, הם מתחילים את... סיפור החורבן מאותו פוטש דחיקתי, שמתרחש בהתכנסות בלתי חוקית של הסנהדרין בירושלים במעשה של בעצם מין הפיכה כזאת ומשם מתארים לנו בעצם איך גזרו בין השאר על מתנותיהם של נוכרים והכוונה הייתה כאן למנוע קבלת מתנת הקיסר הפר שהקיסר שקיסר רומי היה שולח למקדש והכוונה הייתה בעצם בכך שגזרו על מתנותיהם של נוחים לפגוע ביוקרה של רומא לחולל פרובוקציה הפר מגיע במועדו הכוהנים הצעירים שהם היו מחוללי ההפיכה בעצם פרחי הכוהנים לוקחים את הפר הזה שוחטים אותו ומחלקים את בשרו להמונים בירושלים ואומרים יאללה בשפה של ימינו לכו תעשו על האש תעשו מנגל ובמקום להעלות את הפר קורבן לאלוהי ישראל מתנת הקיסר זאת אומרת הפגיעה הזאת ב... ביוקרה של רומא מתוארת למעשה כתחילת האסון שממנו מתגלגלים הדברים אחר כך לכך שהרומאים שולחים גדוד לראות מה קורה בירושלים והגדוד הזה נופל בידי ה... קנאים שהם עולים עליו במספרם, הם מקיפים אותו, הם הורגים את כל חיילי הגדוד הרומאי אחרי שהבטיחו להם שאם יניחו את נשקם אז ייתנו להם את חייהם לשלל ואת מפקד הגדוד מטיליוס נפוליטנוס, מבצעים בו ברית מילה ושולחים אותו להגיד למפקדיו ככה יעשה לכם אם תעזרו לעלות על ירושלים ומשם הדברים מתגלגלים הלאה, אנחנו יודעים, אז הרומאים שולחים ליגיון, הליגיון הזה יש לו בעיות אספקה, אז הוא נסוג מירושלים, ואז בירושלים רואים בזה נס, אז יוצאים לרדוף אחריו, ומחסלים את הליגיון הזה, את הליגיון ה... השתים נדמה לי, אני לא זוכר את המספר המדויק, ואז הרומאים שולחים שלושה ליגיונות, הם אוספים מכל הסביבה, והם מתחילים ללכת עם מכבש. שמתקדם באופן שיטתי מצפון לדרום ומחסל כן התנגדות אחד אחרי השני את ציפורי ויודפת וגמלה וטבריה וטריחי ואחר כך הם הולכים דרומה ומגיעים ליפו ומגיעים ל... בקיצור עד ירושלים והם מחסלים את המרד וזה נגמר בחורבן הבית כלומר התלמוד הירושלמי שהוא נכתב בארץ ישראל בעצם אחרי החורבן בעצם אה, הוא מסמך היסטורי הרבה יותר אמין מאותו תל, תלמוד הבבלי שהוא אולי הרבה יותר ציורי ומספר מעשיות על קמצא ובר קמצא ועל אה, שנאת חינם וכל מיני דברים כאלה והבבלי הוא מבחינה זאת הוא ספרות אולי יותר אה, ציורית אבל התלמוד הירושלמי הוא הרבה יותר ענייני הוא הרבה יותר אה, אמין הוא גם הרבה יותר אה, הייתי אומר מציע ונותן תובנה לגבי מה שהתחולל פה באמת ואז אתה לוקח את שני הביטויים האלה לאירוע היסטורי טראומטי בהיסטוריה היהודית ואתה מוצא שני פירושים שונים לחלוטין שביניהם קרויה תהום, שהאחד משתעשע בכל מיני אה, מעשיות והשני ענייני, והשני אה, חותך לעניין. ואני רואה כאן משבר בתוך התרבות היהודית פתאום בין שתי גישות לחיים. גישה אחת שהיא, אה, אני אקרא לזה, אה, גישה כלילה יותר, אה, מתפרפרת. גישה שמתייחסת אל המציאות ב... מתוך נתק, לא מתוך חיבור עז אל המציאות. גישה אחרת שהיא אולי הרבה יותר ארצית, אבל מתייחסת אל המציאות ביחס רציני מאוד וגורלי, בתחושה שהמעשים של העם בארץ הם גורליים, ואם עושים פה שגיאה היא גורלית. בא בשעה שהתלמוד הבבלי רואה את הדברים אחרת לגמרי. כלומר, מעשיות. אני הייתי יכול לעשות קפיצה מכאן, קודם בחוץ, כאן, מתוך שיחה, נשאלתי האם בעיניי וודי אלן הוא ביטוי לתרבות יהודית או לא. כי בעקבות המאמר של בית מיכאל בהארץ, שניסה לטעון שהתרבות היהודית בעצם נוצרה יותר בגולה מאשר בארץ ו ועד היום יש לה יותר ביטויים אז אני אומר כך שלמעשה אם ניקח את וודי אלן הוא, הוא, הוא מאוד יכול להיות משעשע הוא קליל ואני מחבר אותו למסורת של קמצה ובר קמצה כלומר המסורת הזאת של החיים הם לא רציניים אין חיבור אמיתי אל דברים גורליים אני לוקח דווקא את וודי אלן כדוגמה, מפני שוודי אלן אה, עובד הרבה מאוד מתוך קנאה באינגמר ברגמן. והוא רצה להיות אינגמר ברגמן האמריקאי, היהודי האמריקאי, אבל לא יצא לו. בכל מקום שאינגמר ברגמן בעצם נכנס לתוך דרמה שוטטת דם, וודי אלן איכשהו זה מתפלק לו ויוצאת לו קומדיה. <laughs> והוא <laughs> לא מצליח להגיע אל אותה דרמה נוראה רצינית חמורה של מי שמשמש לו במידה רבה כדגם אותו אינגמר ברגמן שבא מתוך סביבה שהוא נטוע בה דובר על פיליפ רוט יש ספרות אמריקאית יהודית שלמה שהיא בעיניי אני לא שוב אני לא חוקר ואני לא מתיימר לבסס את הדברים בהוכחות וראיות אלא אני מדבר כ... כאדם יוצר זאת אומרת מישהו שהדמיון שלו משתלט עליו והוא הולך בעקבות הדמיון יותר מאשר בעקבות מחקר שיטתי אני לא חוקר שיטתי ואני לא מתיימר להיות אבל באיזשהו מקום יש לי תחושה שהספרות הזאת היהודית אמריקאית בחלקה לא, לא, לא רוצה להכליל הכללות אבל בביטויים המאוד בולטים שלה היא במסורת שהייתי מגדיר אותה מסורת שמתחברת אל הרוח של התלמוד הבבלי. כלומר אותה מסורת של אנשים שהם לא נטועים עמוק בתוך הקרקע שהם חיים בה, הם לא יושבים בשדות התירס של אילינוי וחורשים שם את האדמה בזיעת הפה ומחכים <laughs> לא יודע מה, הם לא בקיצור הם בניו יורק, בניו יורק, בסן פרנסיסקו על המים, קצת בלוס אנג'לס לפעמים, יש גם בשיקגו, יש גם אולי בבוסטון, אבל, אבל זאת תרבות של אנשים שהם, הם, אני הייתי אומר, לא מחוברים אל הקרקע שממנה, הם, שממנה העם צומח. אני יודע שזאת הכללה ואני אשמח מאוד אם אחר כך גם תתנגדו לדבריי. ותתנפלו עליי אבל אני טוען שהמשבר הזה בתוך היהדות הוא נובע מהחלוקה המתמדת של יהדות שמתפתחת בלי קשר למציאות של עם שחי על אדמתו לבין יצירה שכן מתרחשת בתקופות ובשלבים שהעם חי על אדמתו והוא אדון לגורלו פחות או יותר והשאלו, והמעשים שלו הם גורליים לגבי עתידו לגבי עצם קיומו שוב התחושה אני מניח של של וודי אלן היא שאם הוא יטעה או לא יטעה אם הוא יצביע בעד זה או בעד אחר גורלה של ארצות הברית לא תלוי כל כך בזה אצלנו אני יודע שכל אחד מהחברים שלי שדיברתי איתם אחרי הבחירות ואמרתי בעד מי הצבעת והוא אמר לי הצבעתי בעד המחנה הציוני מתוך תקווה שכך וכך ואני אומר ואני עונה לו אוי ואבוי הרי יכול להיות שאתה מביא עלינו וכן הלאה וכן הלאה אתם יודעים את הדברים האלה ש... כאן, התחושה של כל אחד ואחד שמה שהוא עושה באופן אישי משפיע ומכריע על הגורל של, ה... של העם הזה כאן מה שאין כן לגבי יהודים במקומות אחרים. אני אקפוץ מכאן לפרשת גירוש ספרד ולעובדה שרוב היהודים ככל הנראה העדיפו כן להמיר את דתם כלפי חוץ ולדבוק ברכושם ובמקום מושבם וכתוצאה מכך פיתחו מנטליות מיוחדת במינה שחוקר התרבות האנוסית ישראל ר... רבע, יהודי גרמני שחי אחר כך בצרפת וכתב בצרפ... בצרפת וחקר את פרשת האינקו... האינקוויזיציה והתופעת האנוסים והוא, ישראל רווח מגדיר את המנטליות האנוסית, מה היא. והוא אומר שבעצם מה שקרה, ואנחנו יודעים היום שלפי בדיקות גנטיות שנעשו לאחרונה, יש הטוענים שעד היום 20 אחוז מהעם הספרדי הם בעצם צאצאי אנוסים. <אז> וזה כנראה נכון. <אז> יכול מאוד להיות. סליחה, זאת אומרת מעריכים שמספר היהודים שעזבו את ספרד אז היו כ-80 אלף, אולי 100 אלף, אבל הרוב הגדול נשאר. נשאר והמיר את דתו לכאורה מה שישראל רבע טוען הוא שהמרת הדת לכאורה יצרה את מה שהוא מכנה המנטליות האנוסית והיא שאדם המחזיק בדת שהוא לא מאמין בה ומקיים אותה כלפי חוץ ובעוד שבסתר כלפי פנים בביתו הוא מקיים דת אחרת ש... איננה מסתדרת בכלל עם המנהגים, המצוות, הכללים של הדת החיצונית. אדם כזה מאבד את האמונה בשתי הדתות בסופו של דבר. הוא לא מאמין לא בזאת ולא בשנייה. למעשה מתפתחת מנטליות שמגלה פתאום שקל מאוד להעמיד פנים שאתה מאמין. אתה רק צריך לבצע את ה... ריטואלים שדורשים ממך לבצע ו... וזהו, ויניחו לך. כלומר, אם אתה טבלת לנצרות ואתה ביום שישי אוכל דגים, מוותר על אכילת בשר והולך בימי ראשון לכנסייה ויושב שם ומקשיב לזמירות ואני יודע מה מדי פעם ופעם הולך אל הכומר ומתוודה איזשהו וידוי שאתה ממציא או לא ממציא אתה ואתה יודע שכל זה זה מן השפה ולחוץ זה הכל בוא נגיד הצגה, תיאטרון, מרית, מרית עין, כן אז אתה גם בסופו של דבר מתחיל להבין שגם הדברים שאתה כביכול מקיים בבית מתוך איזה דבקות זה גם כן למרית עין כלומר אתה יכול כן ואתה יכול לא וזה מפתח את אותה מנטליות של אדם שהוא בעצם לא שלם באמונתו עם שום דבר וגישתו למציאות היא גישה חתרנית אי אפשר לסמוך עליו הוא מעמיד פנים שאפשר לסמוך עליו אבל בהזדמנות הראשונה הוא יזוז הצידה הוא יפנה כשירצו להישען עליו לא יהיה על מי להישען מפני שהוא אנוס ואם הוא אנוס אז הוא מחכה להזדמנות להפיל את מי שסומך עליו את מי שאנס אותו את מי שהכריח אותו ומתפתחת אז תרבות חתרנית שאומרת אני אמנם חי בארץ הזאת הולנד או ספרד או פורטוגל או אני יודע לצורך העניין רוסיה או פולניה אבל אה, אה, אני אה, אה, מנצל את המקום ואני לא באמת אה, מתחבר אליו ואני יודע שכל יום מסוגלים גם להעיף אותי משם אז אני לא מתחבר, אני לא ממש מתחבר, אני לא רוצה להשקיע בחיבור נפשי אל המקום ואני מתחיל לראות את המקום כמקום שהוא ארעי גם אם אני חי בו כבר דור שני או שלישי אבל זה ארעי, אני אחיה שם עד שיעיפו אותי משם. אני הכרתי את הבמאי היהודי גרמני פיטר צדק שביים את המחזה שלי גטו בברלין ובזמן המלחמה המשפחה שלו, מלחמת העולם השנייה ומשפחתו הקרה לאנגליה אחרי שהמלחמה הסתיימה, כמה שנים לאחר מכן הוא החליט לחזור לגרמניה והוא חזר והפך לאחד הבמאים המרכזיים בתיאטרון הגרמני ופעם בשיחה כזאת אני שאלתי אותו איפה הבית שלך? האם אתה מרגיש כאן הרגשת בית בגרמניה, גדלת באנגליה? והוא אמר לי הבית שלי הוא המקום שבינתיים לא בועטים אותי החוצה ממנו. וזאת הייתה אמירה שפתאום אני קלטתי בה משהו עמוק מאוד. זאת אומרת, אני יודע שיום בהיר אחד יתקעו לי בעיטה ואני אעוף מפה. וזה יכול לקרות מהיום למחר. בינתיים, לא בעטו בי, אז אני... אז זה הבית שלי בינתיים. זאת אומרת, המנטליות הזאת של הארעיות, הארעיות של... היא... אי חיבור למרות שהוא מושקע במקום למרות שהוא תרם המון לתיאטרון של המקום ולמרות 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 הדבר הזה כמובן גם מעורר את עם הארץ לראות ביהודי את הגורם הזה שאתה לא במאה אחוז יכול לסמוך עליו אתה לא יודע איפה הנאמנות שלו אתה לא יודע אם הוא כן או לא איתך תראו ניקח את המחזה השייקספירי שמביאים אותו כתמיד, כדוגמה לדיון אם שייקספיר כן או לא היה אנטישמי. אני מדבר על הסוחר מוונציה. בזמנו, ב-1594, כששייקספיר כתב את המחזה, כמעט שלא היו יהודים באנגליה. לא היו, בכלל היו כמה. הגיעו בטפטוף יהודים, בעיקר מפורטוגל. בין השאר הגיע רופא יהודי בשם לופז שהוא היה רופא של המלכה אליזבת קיבל מעמד די מכובד להיות הרופא של המלכה אליזבת ובשלב מסוים שם מתוך תככים בתוך החצר עם כל מיני קליקות וקבוצות העלילו עליו שהוא ניסה להרעיל את המלכה היה משפט די כזה מבוים לכל ה... דעות ו... ודנו אותו למוות והוציאו אותו להורג את לופז הדבר הזה עורר גל של רגשות אנטישמיים והתפרצות אנטישמית באנגליה לא היו שם יהודים אבל שוב הקלות הזאת שבה קיבלו את זה של לופז שהוא בעצם זר הוא בא מפורטוגל מה, מי, מו, מה השייכות שלו למקום הזה ו... ואז הלך כריסטופר מרלו וניצל את הגל הזה, קריסטופו אמר היה מחזאי, למי שלא יודע, בן זמנו של שייקספיר, היה הולל, היה שותה, היה מסתבך בקטטות וגם סיים את חייו בקטטה באיזה פאב כשמישהו דקר אותו והרג אותו, אבל הוא הספיק לכתוב מחזה בשם היהודי ממלטה, שמושפע מהפרשה של לופז, הוא מצייר שם דמות של יהודי שהוא ציני, ניהיליסט, מנצל את, את כל מה שאפשר לנצל ואין לסמוך עליו, בעיקר, התכונה העיקרית שלו זה שאין לסמוך עליו כי הוא, הוא אה, לא באמת אה, הוא לא באמת משלנו, כמו שאומרים. המחזה של, של, של מרלו מאוד הצליח וככל הנראה וכזאת הסברה שחברי הלהקה של שייקספיר באו ואמרו לו תשמע מרלו ניצל את הפרשה הזאת של לופז והוא גוזר קופונים כל ערב למה שלא תכתוב גם אתה איזשהו מחזה על הנושא הזה אז שייקספיר אמר בסדר והלך וכתב את הקומדיה הסוחר מוונציה וקרה מה שקרה ששייקספיר כיוון שהיה כנראה קצת יותר מוכשר ממרלו ויותר רציני ממנו אז הדמות של שיילוק הייתה אמורה להיות דמות שולית בקומדיה הסוחר מוונציה היא תפסה את מרכז הבמה למרות שמבחינת טקסט יש לו מעט הרבה פחות טקסט מאשר לדמויות אחרות לא אם תבדקו את זה אתם תראו שזה דבר מוזר. כולם חושבים שהסוחר מוונציה זה שיילוק? לא, הסוחר זה אנטוניו. שיילוק הוא מלווה בריבית שגם אין לו מי יודע מה כסף וכשאנטוניו בא אליו ומבקש הלוואה בשביל בסניו אז שיילוק הולך לחבר שלו ואומר לו שמע אם יש לך כסף הוא אוסף שם מכמה מקורות ושלושת אלפים דוקטים זה היה בשבילו הרבה כסף. אבל מה אני, למה אני מביא את הדוגמה הזאת? שוב, כי המחזה הזה הפך כמעט לסמל של איך רואים את היהודי בכל תקופה או תקופה. ובכל תקופה או תקופה מעצבים את הדמות של שיילוק אחרת על הבמה. היו תקופות מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, שפתאום אירופה חשה באשמה חמורה, ופתאום היו הפקות צדקניות. של המחזה כשהציגו את שיילוק בתור כמעט חסיד אומות העולם וצדיק כן, שהוא לא צדיק הוא גם לא מפלצת הוא בסך הכל קורבן בתוך המחזה הזה ואפשר בקלות להראות ששייקספיר גם לא כתב את זה מתוך רגשי איבה אה, לשיילוק אלא הוא בסך הכל אה, מראה ש, שהחברה מסביבו היא חברה אה, רוויית שנאה לאחר לזר במקרה הזה ליהודי אבל הדמות של שיילוק במחזה, שייקס שם בפיו משפטים כמו אני אסחור איתכם, אני אקיים איתכם מגעים, אני אלווה לכם כסף, אני אקח מכם ריבית, אני אדבר איתכם, אבל אני לא אוכל איתכם. זאת אומרת, הדבר הזה, הגבול הזה של אני אנצל אתכם בעצם לטובתי, אבל להתחבר איתכם אני לא אתחבר איתכם. ואז הוא גם אומר לאנטוניו, הוא אומר לו, אתה, שאתה ירקת על גלימתי, אתה בא ומבקש ממני עכשיו שאני אלווה כסף לחבר שלך, לבסניו, אז אנטוניו אומר לו, אני ירקתי עליך ואני עירק עליך. וזה לא שייך אחד לשני. יש לך את הכסף לתת, אין לך את הכסף לתת, אז שלוק אומר, אני אתן לך את הכסף, אבל נחתום את החוזה הזה של תמורה, אם אתה לא תחזיר בזמן, אז אני אוכל לחתוך לך לתרד בשר. כלומר, ההצגה הזאת של היהודי, מצד, מנקודת הראות של התרבות הנוצרית המקומית, כאלמנט שהוא גם, הוא שובר את החוקים. מה זה ליטרד בשר? הוא שובר את החוקים ולמה הוא שובר את החוקים? כי... כי הוא לא מכבד אותם ואחר כך הם מחזירים לו מידה כנגד מידה וכשבא המשפט במערכה הרביעית של המחזה אז פתאום מופיעה שם הפורשיה בתחפושת של עורך דין ומחופשת לגבר והיא אומרת לו רגע רגע נאמר כאן ליטרד בשר אבל לא נאמר טיפת דם אז אסור לך לשפוך את דמו של אנטוני אם תשפוך טיפה אחת של דם נוצרי אז הלך עליך אתה אבוד ושיילוק שהוא מכיר את חוקי ונציה יותר טוב מעורך דין משיקגו הייתי אומר אומר לה is that the law עכשיו משחקים את זה הרבה פעמים, ב... כשמשחקים את שיילוק כאחד בעל יוהרה, חסר מצפון, אז פתאום הוא... הוא כמעט מתמוטט, הוא אומר is that the law אפשר לשחק את זה אחרת לגמרי, אני ביימתי פעם את המחזה הזה בעצם פעמיים, פעם אחת באילינוי ופעם אחת בשוויצריה בשו... ואני אמרתי, הוא אומר מה is that the law למי אתם מספרים? אין חוק כזה. אז היא אומרת לו, פרושה, את עורך דין, you will see it in the act. כלומר, אתה תראה את, את החוק כשאנחנו נפעיל אותו עליך, כלומר, אין חוק כזה. אבל מי, מי, מי אכפת לו מה החוק? אנחנו נחוקק חוק במיוחד בשבילך, ואתה תראה אותו בפעולה, ואז תבין שזה החוק. הדוכס שעומד למעלה, ובעצם... חולש על כל האירוע מאשר את זה. זאת אומרת, ואז אנחנו רואים שוב את היהודי שנקלע לתוך הסיטואציה הזאת שהוא שיחק את המשחקים שלו ונפל קורבן ברשת המשחקים שהוא שיחק. אני מדבר עכשיו מנקודת הראות הנוצרית על הדבר הזה. אם כן, במקום שהוא נמצא לא טוב לו Uh, אני רוצה לקשר את הדברים האלה עם, uh, uh, עם את המנטליות החתרנית הזאת לקשר אותה uh, עם שפינוזה שהוא בעצם בא ממשפחה של uh, uh, אנוסים מפורטוגל סליחה בנדיקטוס דה ספינוזה, ו, uh, שפינוזה ושפינוזה שבנעוריו מועידים לו תפקיד של כנראה רב הקהילה שיחליף את הרב מורטירה שהוא רבה של קהילת אמסטרדם ורואים בשפינוזה את הגאון העילוי שמתפתח ועולה וכנראה הוא יחליף את, את הרב הראשי של הקהילה והנה שפינוזה שלומד עברית ויודע עברית היטב על בוריה הוא כותב ספר דקדוק עברי והוא קורא את התנ״ך בעברית מתוך קריאת התנ״ך בעברית מגלה שיש במקרא גרסאות שונות לאותם אירועים ולא רק גרסאות שונות אלא בחריפותו הלשונית גם מגלה שיש סגנונות שונים ופתאום על הבחור הצעיר הזה שעוד לא מלאו לו 24 שנים נוחת את ההערה או מקבל את ההערה הזאת שהוא מבין ש המקרא נכתב בידי בשר ודם, בידי סופרים, לא סופר אחד, שלא לדבר על אלוהים. ואז הוא יוצא בעצם עם אפשר להגיד היצירה הראשונה שהיא ביקורת המקרא וחשיפת הסגנונות השונים שקיימים בתנ״ך והאמירה אין, הספר הזה איננו ספר קדוש, הוא ספר ככל ספר, הוא ספרות. ואנחנו יכולים לזהות בו מקורות כאלה ומקורות אחרים, סופר כזה, סופר אחר וכן הלאה, מה שהניח את היסודות אפשר להגיד לביקורת המקרח, ככה יותר מפותחת של ואלה האוזן וכן הלאה בהמשך. מה שזה גורם לו גם זה ללכת עוד יותר רחוק מבחינת התפיסה הפילוסופית שלו ולהגיד רבותיי בעצם היקום הוא, יש בו מה שקרוי החומר הראשוני ההיולי, הסובסטנס, שמחליף צורות וכל הקיים הוא גלגול של הסובסטנס המקורי, של הסובסטנציה, הסובסטנציה, החומר הראשוני ההיולי שממנו הכל מתפתח. ואז הוא מגיע אל המסקנה שהחומר הזה הראשוני ההיולי הוא היה קיים מקדמת דנא. כלומר, הוא, הוא נצחי. אם הוא נצחי, הוא לא נברא. אם לא הייתה בריאה, אז אין בורא. אם אין בורא, אז אה, צריכים אה, לשחרר את אלוהים מהתפקיד הזה. עכשיו, אם הוא לא בורא, מה הוא כן עושה? אז שפינוזה מגיע מהר מאוד להכרה שבעצם אלוהים הוא, אה, הוא גבול היכולת התפיסה, אני, אני בפירוש אה, עושה כאן... פרשנות על שפינוזה, אפשר גם לפרש אותו אחרת, אבל בעיניי, וקראתי לא מעט פעמים את הדברים שלו, אלוהים הוא גבול יכולת התפיסה של כל אדם וכל תקופה, על פי יכולתם לתפוס את המציאות. ויש, ושוב הוא אומר, ויש מי שתופס את המציאות דרך ציורים, אז אלוהים מצטייר לו כבעל גוף, כבעל צורה, הוא יכול להצטייר לילד כ... איש זקן עם זקן ארוך ולבן משום מה אני לא יודע אה, הוא יכול להצטייר למישהו אחר בדמות יצור עם חמש קרניים וכן הלאה והדרגה אה, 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 הגבוהה ביותר של תפיסת האלוהים זה אהבת אלוהים האינטלקטואלית mm. כמו שהוא אומר מה זאת אהבת אלוהים האינטלקטואלית מושג שרבים ניסו לפצח אותו ויש עליו פירושים שונים ומשונים מה, מה זה בכלל אהבה אינטלקטואלית של האלוהות אז התשובה שאני נותן לזה היא שזאת אהבת האינסוף ההתפעמות מן האינסוף ההתפעמות מן העובדה שככל שנחקור את היש תמיד יהיה מה לחקור הלאה והקשר שלנו עם החקירה המדעית ופיתוח ההכרה האינטלקטואלית של היש היא ללא גבול וככל שנחקור ונוסיף ונחקור ונפתח את חקירתנו תמיד יהיה עוד ועוד מה ולכן זאת מין אהבת החקירה אני הייתי אומר אהבה אינטלקטואלית של הפעולה הרוחנית כמובן שזה נתפס ככפירה על ידי הרבנים שנבהלים נורא מפני ש, שבעצם שפינוזה כופר בכל משמעות של פולחן שמיועד אה, לרצות אל, אה, ישות אלוהית. כלומר אין, אין ישות אלוהית, אין, אין את מי לרצות, אין צורך לרצות, ותפוס אותו ככל יכולתך. אם אתה רוצה תתפוס אותו כך, אם אתה רוצה תתפוס אותו אחרת. במילים אחרות האלוהים הוא סובייקטיבי, הוא, הוא ישות סובייקטיבית שנתפסת על ידי כל, סובייקט, על ידי כל אדם בצורה סובייקטיבית משלו. ואין תפיסה אחת יותר נכונה מן האחרת יש דרגות שונות של יכולות תפיסה. מדוע הרבנים קמים כנגדו ומחרימים אותו לפני שהוא כתב מילה אחת כי הוא היה בן 24 בסך הכל בזמן שמוטל עליו החרם מפני ש... וכאן אני מגיע אל הדבר העיקרי שאני רציתי לפתח כל הזמן מפני ששפינוזה בעצם מנגיד יהדות, תפיסה מסוימת של היהדות, תפיסה רוחנית לחלוטין. אהבת אלוהים האינטלקטואלית היא התפיסה הרוחנית ביותר שאפשר לתפוס, נגיד, את מה שהיהדות מכנה האלוהות, שהוא לא בחיל ולא ברוח, ולא בכוח כי היא ברוח, ואם אני הייתי צריך לקרוא טקסטים שמציינים את התפיסה הזאת של אלוהים, אז היא מתחברת טוב מאוד אם uh, עמוס בפרק ה' שנאו, uh, uh, לא סליחה, כן, שנאו רע ואהבו טוב uh, והציגו בשער משפט שנאתי מאסתי חגיכם, לא אריח בעצרותיכם או הדברים של הנביא הושע בפרק ו' חסד חפצתי ולא זבח ודעת אלוהים מעולות כלומר אנחנו מוצאים כבר אצל הנביאים uh, את האמירה הניחו לפולחן, עזבו את הפולחן. הפולחן הוא לא עיקר היהדות. עיקר היהדות זה כמו שהוא אומר כאן, חסד, חפצתי ולא זבח, דעת אלוהים מעולות. ואצל עמוס, אקרא יותר אה, ממנו, כי ראוי לקרוא את זה, שמעו את הדבר הזה אשר אנוכי נושא עליכם קינה בית ישראל. נפלה לו תוסיף קום בתולת ישראל, ניטשה על אדמתה אין מקימה, כי כה אמר אדוני אלוהים העיר היוצאת אלף תשאיר מאה, והיוצאת מאה תשאיר עשרה לבית ישראל. כי כה אמר אדוני לבית ישראל, דירשוני וחיו, ואל תדרשו בית אל, והגלגל לא תבואו, ובאר שבע לא תעבורו, כי הגלגל גלו יגלה, ובית אל יהיה לאבן. דירשו את אדוני וחיו. כלומר, תפסיקום, אני אומר בלשון ימינו. אל תרוצו לי אל הגלגל ואל תרוצו לבית אל היהדות לא מתמצאת בהתנחלויות באחיזה בשטח כזה ובשטח אחר וכן הלאה אלא אומר דירשוני וחי, וחיו ואל תדרשו בית אל והוא מוסיף ההופכים מוס, מוס, ללענה משפט וצדקה לארץ הניחו וכן הלאה וכן הלאה כלומר מה שאנחנו מוצאים כבר אצל הנביאים זה אותה, אותו, אותו ביטוי של משבר בין שני סוגי יהדות כי אנחנו מבינים מהנביא עמוס שיש כאלה שהם רואים את היהדות, את עיקרה, בזה שהם רצים לגלגל שהוא מקום פולחן והם רצים לבית אל שהוא מקום פולחן ושם הם מעלים קורבנות ובזה יוצאים ידי חובותיהם אבל הוא אומר זה לא זה הנביא עמוס משפט, צדק דעת אלוהים ולא זבח, הפסיקו עם הפולחן. אני רוצה לחבר את זה לרגע עם ביטוי דומה שאנחנו מוצאים בברית החדשה בתקופה שהנצרות הייתה עוד חלק מן היהדות. ואנחנו מוצאים באיגרת אל העברים, כלומר לא העברים בו אלא העברים בבית, את המשפט הבא: בזאת רוח הקודש מודיעה שהדרך אל הקודש אינה נגלית כל עוד המשכן החיצון עומד על מכונו. דהיינו, המקדש הוא מחסום בדרך אל הקודש, הוא לא הדרך אל הקודש. כל עוד המקדש עומד על מכונו, כל עוד המשכן החיצון עומד על מכונו, הדרך אל הקודש אינה נגלית. דהיינו, יש לה, לה, להחריב את המקדש כדי שהדרך אל הקודש תתגלה, כלומר תפיסה שוב של היהדות כי זאת יהדות, זה עדיין לא נצרות באיגרת אל העברים, זאת יהדות רפורמית באותה תקופה שאומרת אל תאחזו ב... בסמלים חומריים, אל תאחזו במקדש במשכן אלא כי הוא מפריע להגיע אל אותה יהדות רוחנית שהיא מתמצאת במשהו אחר לחלוטין והבשורה שוב היא הבשורה של האהבה. היא, לד... אפשר בקלות להראות שיש כאן אה, אה, תהודה של אותם דברים שאצל הנביאים, אצל עמוס והושע, הם צדק ואהבת משפט. אבל אה, אם אני רק אקח אה, כמה משפטים על האהבה, אז מעניין לקרוא אותם ולהזכיר אותם. והוא אומר כאן כך, באיגרת אל הקורינטים: אם בלשונות בני אדם ומלאכים אדבר, ואין בי אהבה, הריני כנחושת הומה, או כמצלתיים רועשים. אם תהיה לי מטת הנבואה, ואדע כל הסודות, והשיג כל דעת, ואם תהיה בי כל האמונה, עד להעתיק ערים ממקומם, ואין בי אהבה, הריני כעין וכאפס. אם אחלק את כל רכושי לצדקה, וגם אתן את גופי לשרפה, ואין בי אהבה, לא יועיל לי דבר. האהבה סבלנית ונדיבה, האהבה אינה מקנאת. האהבה אה... לא תתפאר ולא תתנשא. היא לא תנהג בגסות, לא תדרוש טובת עצמה, לא תתרגז ולא תחשוב רעה. האהבה לא תשמח בעוולה, כי באמת שמחתה. היא תכסה על הכל, תאמין בכל, תקבע לכל ו... תקבל הכל ותסבול את הכל. תראו, זאת יהדות. זאת יהדות במיטבה באותה תקופה שפחות או יותר, קצת אחרי התקופה שבה ניבאים הנביאים שלנו עמוס והושע וישעיהו וירמיהו, כשהם מעמידים יהדות רוחנית לחלוטין מול יהדות חומרית. ומה שלמעשה הדברים האלה אומרים כאן היא כל עוד, כל עוד אתם עושים דברים ממניעים חומריים ואפילו שתעשו צדקה ממניעים חומריים ואפילו שתעשו אני לא יודע מה אין לזה שום ערך מבחינת התפיסה של היהדות. ברגע שאתם תעשו את זה מתוך אהבה יש לזה ערך ולא משנה עד כמה המעשה הוא, אה, אה, הוא, הוא מינימלי, הוא קטן וכן הלאה. מה אני טוען? אני אומר שבתוך היהדות פנימה לאורך כל הדורות אפשר להצביע על זה קיים אותו משבר בין יהדות שמתממשת בחומרנות והיהדות הגלותית מצאה את המימוש שלה בחומרנות בכך שהיא אולצה אבל גם עשתה את זה בסופו של דבר בהתמכרות ובכישרון רב התמכרות לצבירת כסף לצבירת הון לצבירת נכסים ולא מה שנקרא העבודה הרוחנית ואני רוצה לקרוא כאן כן. זה מהמאה הראשונה, הראשונה לספירה אני קראתי את זה מתוך הברית החדשה מתוך כן מתוך כן זה מתוך האיגרת אל הקורינטים מתוך האיגרת אל הקורינטים זה המאה הראשונה כן אני רוצה, כן, אני רוצה לסיים בקפיצה למאמר גדול של ברנר שבו הוא בעצם כותב על מנדלה מוכר ספרים ועל ראייתו של מנדלה את העם היהודי. אני לא אקרא את כל מה שרציתי לקרוא כאן אבל אני אקרא רק דבר אחד, אולי שניים, הוא אומר יהודי ויהודים, מאושר היה העולם כפי הנראה אלמלא קללה זו היהודי והיהדות. מכה היא, היהדות מכה היא, שתמיד היא שוטטת דם, שתמיד חשים בה, אפילו כשכותבים רומן רק מחיי הקבצנים שבין היהודים, צעקה ומהומה, עם של יריד. שוכבים בלי כוח ואין נוקף אצבע מלבד הלץ היהודי לשם ליצנות הכל מפותל ומעוקש הכל מופרך ומקולל הכל אסון את היהודי לא בראו האלוהים ישר מארת אלוהים אפילו השניות של היהודי מארת אלוהים היא בקיע הנפש ולא סימן להרכבה ולהתעמקות אפילו הפסימיזמוס ולאחר ייאוש של היהודי אינו ההבל הבלים של קהלת בן דוד, כי אם הלא כלום של אלתר יוקנה'ז. הכל הבל, לא מתוך הסתכלות עמוקה בטבע ובחיים, כי אם מהתרשלות וחולשה, ולא מתוך חולשת הח החפץ לחיות, כי אם חולשת הכוח הפועל. הוא ממשיך באיזשהו מקום נוסף, הוא אומר, ברנר, ברנר, ברנר. הוא אומר, מהו העם היהודי? עם של אידאה. עם באידיה, עם שמימי כביכול, שכולו מחוסר שמיים עד הקצה, שכולו פרקטי בכל פרטיו, בכל בניו, ובפרט בבנותיו. הוי ידעתיך העם שמאושריו חיים על חשבון קפיטלים שנשארו בירושה, ובעין כיום אין כל בסיס, וביחד עם זה אין גם כל מעוף. הוי ידעתיך העם מתהלל על שאין לו הווה כי אם עבר עם מתהלך בעתיד ובשמיים ודם וכובד וחשיבות להליכה זו אין. הוי ידע, ידעתיכם בעלי מסעות בנימין בנימין השלישי מהו היהודי או יותר נכון מהו החומר האנושי היהודי לבניין החיים להשגת דבר מה מהו היהודי בתור חלוץ והוא מסכם ובעצם הוא אומר אה, וכאן אני רוצה לומר משהו, ההיסטוריה משחקת באירוניה בדברים של ברנר, ומי שרוצה לראות איזה איש צבא הוא היהודי, יקרא את הפרק השלושה עשר של ספר הקבצנים של מנדלה. נעבך, <laughs> איש צבא יהודי, מי שרוצה לראות מה זה איש צבא יהודי, כבר לא צריך לקרוא את ספר הקבצנים של מנדלה, אלא אה, יכול, ולא אה, את מסעות בנימין השלישי, אלא יש דברים אחרים לקרוא היום, אם אנחנו רוצים לדעת מה זה. אבל אני רוצה לחתום את הדברים שלי שוב בדבר אחד והוא שלמעשה מה שאנחנו רואים היום בשבועות בחודשים האחרונים ההתנפלות שהייתה כאן על גרבוז על דבריו בקשר למשתתחים על קברי צדיקים ומנשקי קמעות התנפלו עליו כאילו הוא פגע בציפור נפשה של היהדות בעצם מה שגרבוז אבחן בזה זה שיש פה, או יורם אמר פגע בדימוי של היהדות כמשהו שקשור עם סמלים חומריים. הקמאות, קברי הצדיקים, אלה הם, דבר... זה חומר. <עבודת הלילים> חומר, זה עבודת אלילים, זה חומר. זאת יהדות חומרנית, אני אפילו לא הייתי מגדיר אותה כעבודת אלילים, זה חלק מהיהדות. <עבוד> מה? מה <היהדות>. <עבוד> <עבוד <עבוד> <עבוד> מפני שזה לא סמלי, מפני שאבן היא אבן וקמע זה קמע, זאת אומרת סמלי. שוב אני חוזר אל, אל הדברים של עמוס ושל הושע שהם אומרים ת, תפסיקו להביא קורבנות, תפסיקו לקיים פולחן, תפסיקו לרוץ לבית אל, תפסיקו לרוץ לגלגל, זה לא העניין. דעת, דעת אדוני ולא, ולא זבח. כלומר אני טוען שבתוך היהדות פנימה מהרגע הראשון קיים הקרע הזה, קיים הקרע בין אה, הרוחני לחומרי, בין תפיסת היהדות כרוחניות צרופה לבין תפיסתה כמתבטאת אה, בסמלים חומריים כמו אה, המקדש, כמו... אה, מה? אה, כן, זאת השאלה, מאיפה, מאיפה זה בא, זה בא מתוך תפיסה, מתוך תפיסה מסוימת שתופסת את, ה, את, ה, את התרבות כתרבות שהיא מתממשת בחומר ולעומתה אותו זרם בתוך היהדות שכל הזמן אומר תפסיקו להיאחז בחומר החומר הוא לא יהדות, החומר הוא זר ליהדות, הוא לא, הוא לא לב העניין, לב העניין זה המשפט, זה הצדק, זה הדעת, דעת אדוני ולא זבח עמוס הנביא בעיניי לפחות הוא גדול הנביאים הסיבה שהוא בתרעשר פשוט שלא נשארו הרבה מקום לא לא מקום לא, לא נשארו הרבה דברים כתובים שהוא אמר עכשיו דרך בהערת אגב עמוס הוא היה הנביא הראשון שכתב בעצמו את, את הנבואות שלו הראשון הוא גם היה הנביא הסוציאליסטי הראשון שבעיניי הוא גדול הנביאים הוא גם היה הראשון שקבע שצריך להעניש בעונש מוות לא רק את מי שעוסק בעבודה זרה כמו הנביאים האחרים עם כל הכבוד להם אלא גם למי שעושק אלמנות ויתומים וזה באמת הקרדיט הוא כולו שלו אבל הוא לא רלוונטי לכלום כי היהדות היום זה רק התורה שבעל פה כל מה שכתוב בתנ״ך זה מביך אותם, הם ביטלו את זה, הם לא רוצים לשמוע על זה, זה שפתאום עכשיו הם מנכסים בחזרה את התנ״ך לעצמם שהוא היה של החילונים, היהודים האורתודוקסים, כן, הם, שמי צילי אלעזר החרדים התנ״ך מביך אותם הם לא רוצים אותו עכשיו זה רק התורה שבעל פה היא שקובעת ולא מה שכתוב בתנ״ך חוץ מהתורה אוקיי? זה דבר אחד ההערה השנייה שלי בקשר לפאולוס שביטל את כל... הרי זה כל היה הקטע שלו שהוא ביטל את המצוות שהוא ניסה לשכנע אותם וגם הצליח במידה לא מעטה שהמצוות לא שוות כלום ורק העניין של הרוח, ירושלים הרוחנית שהכל רוחני ולכן זה לא נוגע לענייננו אנחנו מאמינים לו מי זה עניין? שהדברים לא. שהמצוות האלה באמת לא כאילו בראש מעייננו אבל, אבל הוא בא ממקום אחר לגמרי הוא לא בא מהמקום של עמוס הוא בא בתור שליח, הוא גם לא היה מהשליחים בעצם, בתור מיסיונר שניסה לנצר אנשים, בייחוד יהודים. והוא גם המציא, הוא באמת המציא את הנצרות, לא ישו. נראה לי שהמשמעות של הפגיעה באמירות מעין אלה הן יותר ברמה שבאמת חלקנו בעם היהודי. Uh, ובכלל כאנושות אנחנו כן צריכים את הקונקרטי ואני חושבת שבשל כך גם באופן כללי אנשים uh, במיוחד במצבי משבר ומצוקה מגיעים לחפש את הקונקרטי לפעמים אפילו את קברי הצדיקים uh, אני יכולה להעיד על עצמי שיש לי תהילים uh, ככה תמיד איתי שחבר טוב הביא לי ו... אני אין לי ספק שזה לא מעניין את הקדוש ברוך הוא במידה והוא קיים או לא אני בכלל חושבת שזה יותר אני מתייחסת לאלוקות כאל אנרגיה אבל זה וזה בהחלט משהו רוחני אבל אני יודעת במקביל שיש בי משהו אפילו ילדי הייתי אומרת שזקוק למראה עיניים ולמשמע אוזניים ולדברים שהם באמת יותר נתפסים בחושים ונראה לי שבשל כך גם אולי יותר קשה לרוב האנושות רק להכיר ולתפוס את האבסטרקט כל הזמן ואת הרוח ו... כי אנחנו בכל זאת בעולם החומר אז נראה לי שבשל כך חלקנו זקוקים לקונקרטים, מכירים בהכרח הזה ולא כל כך רוצים שיפגעו לנו בסמלים האלה אפילו שחלקנו מכירים בזה שזה רק סמל וזהו מבחינתי זה היי נוח ובזה אני אעשה, נגיד כמו מגן דוד שאני נגיד בחיים לא זה בסך הכל משולש ועוד משולש ששמים אותו בצורה מסוימת אין לי ספק שזה רק סמל וזה לא מדינת ישראל שאני מחריבה אם אני עושה ככה על זה אבל אני באמת לא אעשה לעולם ככה על זה אז זה באותה רמה מבחינתי זה היה לי חשוב לומר ורק לך לומר ש... זה נכון שפאולוס בעצם יצר את כל הנושא של היהדות החדשה הוא רצה לקרוא לזה ולא נצרות זהו אבל הוא רצה שזה יהיה יהדות חדשה זה פשוט לא הלך ונראה לי שזה מאותן סיבות פחות או יותר שגם דובר כאן ושאנחנו בכל זאת מבקשים להישאר גם עם המצוות וגם עם הקונקרטי ולא רק עם איזה יהדות ארטילאית. נכון שפאולוס הוא זה שנתן בעצם את הצורה הראשונית הייתי אומר לנצרות והבדיל אותה ממה שהייתה אז היהדות אבל אני לא זוכר לפאולוס רבן יוחנן בן זכאי הוא היה יותר קיצוני מפאולוס בעניין של ביטול בעניין ביטול כל הסמלים רבן יוחנן בן זכאי הוא, הוא אומר שכדי לקבל גר ליהדות אין צורך לא במילה ולא בטבילה זאת אומרת אין צורך בברית מילה אין צורך בטבילה במקווה ומה מה כן ואהבת לרעך כמוך והשאר צא ולמד זאת אומרת שוב צא ולמד הוא כאן ואהבת לרעך כמוך בסדר גמור והשאר צא ולמד לא, אבל רבן יוחנן בן זכאי חזר על הדבר הזה כשהיה ויכוח בדורו על, והוא, והוא קודם לו מבחינה זאת רבן יוחנן בן זכאי, הוא, הוא, הוא קודם לרב, לרבי עקיבא, ובוויכוח שהתנהל בזמנו של רבן יוחנן בן זכאי, התנהל ויכוח על נשמת הנוכרי, האם נשמת הגוי טמעה מטבע בריאתה, או שנשמת הגוי איננה טמאה מטבע בריאתה ואם הוא מקיים את שבע המצוות או את עשרת הדיברות לצורך העניין הוא צדיק כמו יהודי אז בוויכוח הזה למעשה מתפצלות שתי מגמות קבוצה אחת שהיא נמנית על בעצם חסידי בית שמאי שדוגלים בכך שנשמת הגוי היא טמאה מטבע בריאתה ולכן אין לה תקנה ולכן אין, אין שום צורך בכלל לדאוג לתיקון נשמתו של גוי או ל, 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 ללמד אותו את עקרונות היהדות וכן הלאה ולעומתם עומד רבן יוחנן בן זכאי תלמידו רבי יהושע בן חנניה בעיקר שעומד מול האחרים והוא אומר לא, נשמת הגוי היא כנשמת היהודי היא מטבע בריאתה איננה טמאה ורק אם היא לא מקיימת, אם הגוי לא מקיימת אותן מצוות שגם אנחנו אמורים לקיים, בסך הכל את עשרת הדיברות, או מתוכן שבע דיברות מספיק, הוא נחשב צדיק כמו יהודי שמקיים את אותן עקרונות. זאת אומרת, הוויכוח הזה בין, שוב, בין סמלים לבין תוכן, Uh, מתקיים בזמן, uh, בתקופת בית שני, כאשר המגמה, הייתי קרא, אני הייתי קורא לה המגמה הליברלית, היותר uh, uh, סובלנית, למעשה רואה ברוב המצוות uh, חלקים מהיהדות, מה שהם קראו אז באותה תקופה, שנטעמעמו, uh, שאין צורך יותר לקיים אותם, כי הם שייכים לעבר רחוק. והיו כאלה שדרשו לחדש את המצוות האלה שנטעמעמו ואותם חסידי בית שמאי שעשו את אותה הפיכה חוקתית בסנהדרין הם חידשו מצוות שנטעמעמו בעניין טומאת נוכרים אם כן לכן אני, אני חושב ששוב הוויכוח בימינו בתוך היהדות בארץ ישראל הוא בדיוק מתרכז בעניין הזה הוא מתרכז בעניין הזה, יש אצלנו מקדשיסטים שרוצים בעצם לחדש את, את בניין המקדש ואת פולחן הקורבנות למרבה המזל הם עוד לא מצאו פרה אדומה מפני שאי אפשר, מצאו, מצאו, מצאו. מצאו אבל התברר שהיו לה כמה שערות לבנות באוזניים אני לא יודע מה או בזנב ובזה נגמר העניין הייתי רוצה אם אתה יכול להוציא מסקנה מההרצאה שלך או מהדברים שאמרת לנו כאן היום שנוגעת לתקופה שאחרי היומרה הציונית לאחר ה' hey, ביאר תש"ח מה המסקנה מהדברים שלך לגבי עצם ימינו לאחר או הניסיון היומרני לדעתי לכונן ריבונות יהודית ואני פה אתקשר אל הדברים שלך שבסוף אתה מדבר על המקדשיסטים ואני רוצה להפנות, צריך להבין מה, מה עושה בעצם אדם כמו משה פייגלין שמבקש לכונן את המקדש מחדש ואת הקרבת הקורבנות. בעצם פייגלין רוצה להחזיר את המימד הטריטוריאלי של היהודי שעבד. רגע, שנייה, רגע, שנייה, אבל צריך רק, צריך פה רגע, אני רוצה פה רגע נקודה. זאת אומרת, פה עולה שאלה במלוא חריפותה, האם אפשרית לאומיות יהודית מודרנית? כי בואו, אני אומר לכם, אם אנחנו הולכים על הכיוון שפייגלין מציע, אנחנו... נפרדים מהמודרנה בתוך שתי דקות. אנחנו נחסל את המדע ונחסל את כל הקדמה וניפרד מהמודרנה. ולכן טענתי, ופה אני מרשה לעצמי בעמותת "אני ישראלית" לטעון, כי אנחנו, בעמותה שלנו לא מפחדים מטענה רדיקלית, אני טוען שלא ייתכן ריבונות יהודית מודרנית. אפשר לעשות ריבונות יהודית, אבל בנוסח העתיק, הקדום. לגבי העניין הזה של מקדש, טריטוריה וכן הלאה. בחינלא... תראו, <דירו>, אני חוזר רגע אחד לשפינוזה. שפינוזה, טענתו הייתה שהחמשת חומשי התורה בעיקרם הם מקבץ בחלקם הגדול, הם מקבץ של חוקים שהיה להם תוקף במדינה עברית שהתקיימה בתקופת בית ראשון ואחר כך. כל עוד התקיימה המדינה יש תוקף לחוקיה, כך כותב שפינוזה. ברגע שהמדינה בטלה ולא קיימת, ספר החוקים שלה הוא חסר ערך. הוא לא בא להסדיר יותר את החיים בתוך מדינה, הוא לא בא להסדיר את היחסים בין האזרחים. ואגב, כאשר שפינוזה היה לו דין ודברים עם אחותו רבקה בעניין של ירושה, והיא דרשה ממנו דברים מסוימים והוא לא רצה לתת את דברים שהיא דרשה הוא רצה דברים אחרים מתוך הרכוש שההורים השאירו היא קראה לו לדין תורה, הוא סירב לבוא לדין תורה, הוא אמר אני חי בהולנד, אני לא חי במדינת... במדינה יהודית שאיננה קיימת יותר, דין תורה בשבילי הוא, הוא חסר כל תוקף. אני מוכן להישפט איתך על פי החוקים של הולנד, של המדינה שבה אני חי ושבה אני אזרח. ואז כן, המחלוקת הזאת פרצה וכמובן הוא לא, הוא לא הלך איתה לדין תורה הוא הלך לבית משפט אזרחי הולנדי כדי שיפסוק למי שייכים מזלגות הכסף וכלי הכסף של, שההורים השאירו שם. <אח> הטענה של שפינוזה אם כן ואני בזה נאחז היא שברגע שתקום מדינה יהודית עברית אני יודע ישראלית היא תצטרך לחוקק חוקים שיסדירו את היחסים בין האזרחים בתוך המדינה בהתאם לרוח הזמן בהתאם לצרכים האמיתיים שלהם ולא בהתאם לצרכים של אזרחי מדינה שעברה מן העולם לפני אלפיים שנה. אם כן, לכן הגישה של שפינוזה היא מבחינה זאת אם התנ״ך מכיל מחוץ, זאת אומרת אותם חמישה חומשי תורה אם הם מכילים סדרה של חוקים החוקים האלה בטלו ברגע שהמדינה בטלה ואין להם שום תוקף בכלל. תקום מדינה חדשה, היא תצטרך לחוקק חוקים חדשים שיענו על הצרכים של האזרחים שיקיימו את המדינה הזאת. עכשיו, נכון ששפינוזה קודם לתקופת ההשכלה, כן, הוא בין המאה ה-17, צריך היה לחכות עוד מאה שנה כדי שבעצם תבוא התפיסה שמקור הריבונות של המדינה הוא באזרח. שכל אזרח הוא ריבון, כל אדם הוא ריבון וכל אדם מוותר על חלק מהריבונות שלו תורם אותה לפול כללי שזאת הריבון המדיני כדי שהמדינה תקבל עוצמה ריבונית מכך שכל אחד מן האזרחים כאילו תורם עשרה אחוז אני זורק מספר סתם לא משנה מהריבונות שלו שהוא מוותר על אותם עשרה אחוזים על מנת שיווצר ריבון רב עוצמה שיסדיר את היחסים בין האזרחים בתוך המדינה בעזרת חוקים שיתאימו לאזרחים שחיים במדינה. זאת אומרת מקור המדינה ועל זה הוויכוח בימינו מה מקור, ה, מקור הלגיטימיות של מדינת ישראל האם זה בקושאן שאלוהים נתן לנו על הארץ או שמקור הלגיטימיות äh, של המדינה נובע מכך שיש פה שמונה מיליון אזרחים כרגע שהם מוכנים לוותר על חלק מריבונותם האישית ולתרום אותם לריבון הזה שנקרא המדינה והם תורמים את זה גם בין השאר בכספם בכספם בנכונותם לשרת בנכונותם למלא את החוקים שהמדינה קבעה אבל החוקים האלה צריכים להיקבע כך שהם ישרתו את צרכיהם של האזרחים ולא את צרכיהם של אזרחים שהיו לאבק ולאפר לפני אלפיים שנה על זה הוויכוח בעיניי, ולכן אני חושב שעמותת אני ישראלי צריכה לחדד את התודעה הזאת בקרב הציבור הישראלי שאנחנו הריבונים ואנחנו אלה שצריכים לקבוע מה נכון לנו ולא אנשים שחיו לפני בערך אלפיים שנה שהם קבעו לעצמם חוקים שהתאימו להם בשעתו שאם תתגלה אישה נועפת אז צריך לסקול אותה בכיכר השוק. נו, יש החוקים האלה קיימים אנחנו מקיימים אותם, אנחנו רוצים לקיים אותם יש כאלה שבוודאי כן, אני יודע, לא רחוק מאיתנו גם מקיימים את החוקים האלה. אז בקיצור, אני חושב שעל זה הוויכוח, ולכן אני חושב שחשוב מאוד לפתח את התפיסה הזאת, שהמדינה הזאת צריכה לחוקק אך ורק חוקים שיהיו מקובלים על אזרחיה, ושהם יענו על הצרכים האמיתיים של אזרחיה, על הצרכים הקיומיים האמיתיים של אזרחיה, ולא על צרכים סימבוליים, כי המדינה הזאת לא קיימת מכוח אבטחה אלוהית זה, זה כל הוויכוח כאן למעשה ו, ולכן אני חושב ששוב היהדות הרוחנית כמו שאני קורא לה היא דווקא יהדות ריאליסטית היא לא, לא יהדות דמיונית וארטילאית שמרחפת באיזה שפרירי עליון ומנותקת מהמציאות אני טוען שמי שמנותק מהמציאות הוא מי שמתחבר לאיזה מציאויות שעבר זמנן ובטל קורבנן והן כלו מן העולם לפני מאות ואלפי שנים זה האדם וזה זאת גישה שהיא מנותקת מהמציאות כלומר מי מנותק מהמציאות במדינת ישראל מי שהיום בא ומצטט לי איזשהו פסוק שאומר לזרעך נתתי את הארץ הזאת וכל מקום אשר תדרוך כף רגלך לך הוא וכן הלאה וכן הלאה הוא מנותק מהמציאות מפני שהמציאות מזמן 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 עברה משם והלאה זאת אומרת, אני טוען שהיהדות המופשטת הזאת של רבן יוחנן בן זכאי שאומר לא מילה ולא טבילה וזה אמירה סימבולית, כלומר הניחו לכל הדברים שהם סמלים מקודשים שהיו פעם בעלי משמעות כלשהי והנה אין יותר ערך בהם זה מה שלדעתי צריך להסיק מכך וזה, ויש מכאן השלכות לגבי השאלה מהי הטריטוריה שאנחנו צריכים לחיות עליה כלומר אם מישהו מאמין שאלוהים הבטיח את הארץ הזאת מהים ועד הנהר הגדול צריך להגיע למעלולה בסוריה פחות או יותר על גבול הפרת והחידקל שם, או לחרן מאיפה שאברהם מגיע שזה צפונה מדמשק שם איפשהו כלומר על זה הוויכוח והתשובה היא שיהדות רוחנית היא יהדות מושרשת במציאות ועונה רק על הצרכים של המציאות האמיתית ולא על צרכים של מציאות מדומיינת ש... קיומה תלוי באיזה טקסטים מלפני כך וכך וכך מאות ואלפי שנים. זאת התשובה שאני יכול לתת כאן בעניין הזה. לא מקרה הוא ששוב רבן יוחנן בן זכאי ואחריו רבי עקיבא אומרים ואהבת לרעך כמוך נקודה והשאר צאולמד. למה? ולמה אם בא פילוסוף יהודי בן זמננו עמנואל לוינס שמעמיד את כל תורת המוסר על היחס לאחר לאחר לזולת שזה פיתוח של אותו רעיון בדיוק שהיהדות מתמצאת רק בדבר אחד עיקרי וזה היחס לזולת לאחר ואהבת לרעך כמוך והשאר צא ולמד תעשה מה שאתה רוצה תלמד עכשיו תראי אני אנסה להעביר את זה לפסים קצת יותר מודרניים הפילוסוף אבי הפסימיות המודרנית שופנהאואר מגיע למסקנה אחרי שהוא מגיע ל... ל, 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 ל ניתוח של הרצון האנושי כשעבוד לדחפים שהם דחפים של, של הגזע של הזן ולא של היחיד ושאני משועבד לדחפים של, ה, של המין שאני שייך אליו וכן הלאה מגיע בכל זאת למסקנה שיש באדם משהו שהוא גובר על הדחפים של המין וזה בגרמנית הוא קורא לזה מיטלייד מיטלייד זה בעצם אמפתיה בתרגום יותר מוכר לנו וב, ובתרגום לעברית טובה זה ואהבת לרעך כמוך זה המיטלייד השפיע, של, של שופנאוור ועל זה מתבססת התורה של לוינס ועל זה מתבססת יהדות מסוימת ויש יהדות אחרת שבפירוש אומרת לא ואהבת לרעך כמוך זה רק ליהודי וכל מי שהוא איננו יהודי אתה לא חייב לאהוב אותו בכלל אני יודע, יש עוד חלופות אחרות, אין, אין, אין ספק, אבל אני טוען, טוען שבוויכוח שיש היום בארץ, היום בארץ, יש לעמוד על זה, ולכן הבאתי את, ה, את הגרסה הנוצרית שהיא מפתחת את המושג הזה של האהבה, ואומרת שכל מה שאתה עושה בלי אהבה הוא חסר ערך, גם אם אתה מוציא משפט בלי אהבה הוא חסר ערך, וגם אם אתה עושה צדקה בלי אהבה זה חסר ערך וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, במילים אחרות, כל מה שאתה לא עושה מתוך "ואהבת לרעך כמוך" הוא חסר ערך. ו ו ו ו וזאת בעיניי, זה קו השבר. מה שקורה לאחר לא מעניין אותי, אני לא רואה אותו, אני לא שומע אותו, הוא יכול לזעוק עד מחרתיים, אני מוחק אותו, אני מדחיק אותו, אני מכחיש אותו. ואנחנו בישראל היום בסכנה גדולה מאוד שזה היחס שלנו לאחר. אני, אני חושב שאני בעיניי דרך אגב המסקנה שלי מההפגנה של אמש לא הגזענות היא מקור העניין אלא בעצם מחיקת האחר בכלל בתרבות שלנו. מחיקת האחר שהוא נמצא בכתם העיוור של העין מה שקראו בפסיכולוגיה של שנות העשרים סקוטומיזציה של, ה של, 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 של האחר אתה לא רואה אותו, אתה לא שומע אותו, הוא קיים פה, באזור שאתה כבר לא רואה ואתה גם לא מפנה את המבט לשם, אתה מסתכל קדימה. ומה שקורה כאן מעבר למה שנקרא באזור של הכתם העיוור של העין, לא מעניין אותי, הוא לא קיים בשבילי ואיננו. אז אני חושב שזאת היום הבעיה של התרבות שהתפתחה פה בארץ, שהיא רמיסה מוחלטת של כל מה שבא מהאזור של הכתם העיוור של העין. שם אני לא רואה, הוא לא קיים. וזהו זה, שיהיה, יעשו שם מה שרוצים. אני לא מכיר שום מקור, לבד מכמה פסוקים אצל הרמב״ם בתורת המלך, שיש התייחסות לאיזשהו משהו שקשור במדינה. אין תורת מדינה יהודית, ואני רוצה לחתום כאן בשיר של אחד המשורים הכי ישראלים שאני מכיר, דוד אבידן, מתוך קובץ השירים, שירים שימושים שלו. בשיר שהוא כותב ככה, השיר נקרא לך תגיד שאני אמרתי להכניס אותך כך כותב דוד אבידן כל הצרות התחילו כשיהודי אחד שלח יהודי שני ליהודי שלישי ואמר לו זה בסדר תגיד שאני שלחתי אותך ודווקא בגלל זה הוא נשאר בחוץ ומאז כל היהודים בחוץ וכך ילדים חביבים החלה הפזורה היהודית ובנימה זו קצת פיוטית, קצת מבודחת, נסיים את הערב הזה. תודה רבה לכולכם שהגעתם.